שלום לכולם. שמי אלונה, מי שלא מכיר, אחרית אשפוז יום המוטולוגי. כמה מילים על האשפוז והתפקיד שלנו? בקומה 10. רק כמה מילים, כמובן שמחלת המיאלומה, כמו שאתם מכירים, היא לא מחלה הכי שכיחה ממחלות המוטולוגיות, אבל מטופלים אצלנו מגוון מאוד רחב של מטופלים, עם מחלות דם שונות. עיקר הפעילות אכן באשפוז יום הוא מתן טיפולים כימיים וביולוגיים, אבל גם טיפולים נוספים, גם מתן מוצרי דם, ברזל, נוזלים, וכמובן איזון סימפטומים וטיפול תומך, שאנחנו קצת נרחיב בהמשך. משך הטיפולים המשתנים בהתאם להבחנה והפרוטוקול הטיפולי. הצוות הסיעודי מלווה את המטופל ומשפחתו, יותר נכון, אנחנו מלווים את הצוות, את המטופלים, לאורך כל שלבי הטיפול, לאורך ההבחנה, שבזה רוזלין לוקחת חלק מאוד פעיל וחשוב ותרחיב לעומק, וכמובן הליווי שלנו לאורך כל השלבים קיים והוא מרכזי, כמובן לאורך כל התהליך של השתלת מח עצם, איזון סימפטומים. חשוב לציין שירות חדש שאנחנו פתחנו למטופלים שלנו, זה יכולת להגיע אלינו בכל יום בשעות הבוקר, אנחנו עובדים כמיון. אני חושבת שזה שירות חשוב ומרכזי, ואם יש חלק שעדיין לא מכירים, אתם חשוב לי לשתף זאת. כל מטופל שיש לו איזושהי תלונה, בעיה, יכול לפנות אלינו ובעצם לחסוך ממנו את הכאב והקושי לא פשוט שצריך לעבור במיון שלנו עם כל תלונה אקוטית. כמובן באשפוז יום שלנו מתבצעים גם מחקרים עם טיפולים חדשניים בתרופות מתקדמות. כן, עד שעות הבוקר. צוות האשפוז יום כולל גם רופאים, גם אחיות, יש לנו צוות מזכירות שמאוד דואג ועוזר בכל מה שקשור באישורי תרופות, זימון תורים, ובכל שאלה בקשה אנחנו מנסים להקל את כל החוויה האישית שאתם צריכים ומתבקשים לעבור במערכת הרפואית. במסגרת המערך אצלנו פועלים לרווחתכם עובדת סוציאלית, פסיכולוגים, מלווים רוחנים, טיפול מודרך, דיאטנית, יועצת לתפקוד מיני ורופאה גריאטרית. אנחנו שמים דגש מאוד גדול על הפן הרגשי ונעשית המון עבודה בנושא, בין אם זה קבוצות, ליווי, תמיכה, ליווי פרטני, כנסים, הדרכות פרטניות, ויש שיתוף הפעולה מעולה עם המן. ובעתיד הקרוב אנחנו עושים מאמצים מאוד מרובים לפתוח מרפאה לטיפול תומך. סדר היום של כל מטופל משתנה בהתאם לפרוטוקול הטיפולי. לרוב כאשר מגיעים יש צורך בבדיקות דם ויש צורך להמתין לתשובות ובדיקת רופא. וכן, כמה שאתם חושבים חשוב להירשם, אנחנו כן מתכוננים להגעתכם ואנחנו כן מחכים לכם. יש משמעות לכל שעה, לכל יום. וכן, זה משהו שאני כן מאוד רוצה להעביר, אנחנו מחכים לכם ומתכוננים. בזמן הקבלה, אחות תשאל אתכם שאלות מכוונות בנוגע לשלומכם. יחד עם זאת, חשוב מאוד לדבר באופן יזום על כל תלונה ודבר אשר לבכם, גם אם לא נשאלתם על כך. אנחנו בעצם החוליה המקשרת, לא תמיד אתם רואים את הרופאים, ויש לנו את הניסיון הקליני והרגש להכיר ולחוש דברים מסוימים, וחשוב לי מאוד לבקש מכם כן לציין, כן להגיד, ואנחנו נדע איך להפנות ולטפל בכל הבעיות האלה, גם אם זה נראה לכם משהו שלי הוא לא חשוב, עם הגברת שנקעת הרגל ולטעמה זה נראה כי לא חשוב, כי היא מרגישה סך הכל בסדר, אבל חשוב לנו וזה משהו שאני מאוד מבקשת מכם. אנחנו מבצעים עומדנים, בעיקר על עומדנים קבועים ומעקבים, בעיקר אחר חמש הבעיות המרכזיות שמלוות אחר המטופל מיאלומה, שהם סיבוכים כתוצאה מטיפול הסטרואידים, נוירופתיות, תופעות לוואי של מערכת העיכול ואירועים טרומבואמבוליים, וכמובן סיבוכים של דיכוי מערכת החיסון. כל זה נעשה גם אם, כמו שאמרתי, לאו דווקא בשאלות בשאלות שאולי אינכם מודעים, אבל זה דברים מאוד מאוד עיקריים שאנחנו שואלים אתכם, ואנחנו שמחים שאתם משתפים פעולה, וכן, לשתף.
המטרה שלנו ליצור סביבה בטוחה ותומכת עבורכם ועבור בני משפחתכם, שבתרגישו בנוח להעלות נושאים גם רגשיים ולשתף בתחושותכם, על מנת שננסה לעזור לכם. יש לנו, אני חושבת שגם אתם מרגישות מהצוות החיות המקסימות, מחויבות לתת מתן טיפול איכותי ומקצועי ברמה גבוהה, בתוך שאיפה למצוינות ולמקצועיות, ומתן מענה הוליסטי לצרכים שלכם. וכמו שאתם יודעים, וכמו שאתם שמעתם את ההרצאות של כל הרופאים המקסימים שלנו, של הטיפול הקיים והערכת תוחלת החיים, אני חושבת החוד החנית, ואני חושבת שהמטרה שלנו זה לאור שיפור בתוחלת החיים, זה גם לא רק להקל על הסימפטומים ולמזער סיבוכים, ובעיקר שמירה על איכות החיים. אני מאמינה בכנות שלאחות יש תפקיד מרכזי בכך, בין אם זה במתן מידע ראשוני, תמיכה רגשית, בין אם זה חינוך ומניעה, העצמת המטופל ובני המשפחה וראייה הוליסטית. אני נורא מתרגשת, אבל ככה לסיכום מרכזי, אני כן רואה שהמטולוגיה זו משפחה רחבה, שכוללת צוות גם סיעודי, גם רפואי ופארה רפואי, וכמובן אתם. לי חשוב שתדעו ותרגישו שאנחנו כן רואים אתכם, ואתם חשובים ומשמעותיים לנו. אנחנו פה בשבילכם וזמינים לשאלות ולבעיות, והמטרה שלנו בין היתר, חוץ מלתת את הטיפול בזמן ואת הטיפול הנכון ובמינון הנכון, זה גם לתת לכם תחושת שליטה על החיים שלכם ולתת לכם תמיכה בכל.